טוב. אני אדבר בקצרה על מה שהשיעור הולך לדבר היום. דיברו פה קצת על חיישנים, אז גם בזה רציתי להתעסק, אבל זה יותר שמרתי לשיעור הבא, לגבי מעברים, אם אפשר לעבור במקום שיש מצלמות ופתרונות לדברים האלה. השיעור הזה יותר יעסוק גם בתמונות שצולמו בשבת, לגבי איסור הנאה. אנחנו נברר אם יש, קודם כל, מה זה איסור הנאה בשבת, מתי חז"ל כנסו, אם יש בזה גוף המחלוקת, אם בהסתכלות, אם בן אדם שמסתכל על תמונה או רק שומע קול, אם זה בכלל הנאה. כי הרי חז"ל שאסרו הנאה, הם אסרו רק הנאה ממשית, שבן אדם נהנה מאיסור ממשי כמו בן אדם שאוכל תבשיל. אבל השאלה אם בכל מראה וריח, שזה יותר מחלוקת פוסקים אחרונים, אם יש בזה גם משום איסור. נדבר גם במעשה שבת על ידי גוי, וזה גם כמובן יהיה קשור גם לתמונות שצולמו על ידי גוי. נדבר על בתי חב"ד, שאם יש שם גויים שמצלמים בשבת, אם מותר ליהנות מהתמונות אסור, וגם לגבי סוכנויות של גויים שמצלמים תמונות בשבת, כתבות. מה זה סוכנויות? מה, זה מוצאי שבת כאילו כביכול? כן, אם אפשר להסתכל בזה במוצאי שבת. כן, כל מיני כתבי חדשות. כן, לא, אבל זה תלוי בדיוק מתי, אז אנחנו נדבר גם על זה. אז בשביל להתחיל להבין את כל הדברים האלה, אז קודם כל ניגע באיסור מעשה שבת, נדבר על מעשה שבת. אז לגבי מעשה שבת, דבר ראשון, קודם כל נבהר שהוא מותר מהתורה. התורה באמת בעצמה, כתוב גם בכתובות למד' עמוד א' מוזכר העניין, היא קודש ומעשה הקודש. בגמרא בבבא קמא ע"א עמוד א', שם הראש גם מדייק, שמעשה שבת עצמו הוא לא נאסר. וגם כל מה שעשה בשבת עשוי, בן אדם שעשה מחר בשבת, או שעשה כל מיני פעולות כאלה ואחרות, מלאכות, המלאכה שלו היא עשויה, וכל הכנס הזה שאסרו חכמים על בן אדם ליהנות מהמעשים שלו, הוא בעצם כנס מדבריהם. אז לגבי הנאה ממעשה שבת, יש בזה מחלוקת תנאים. זה הובא בכמה גמרות, אז ציינתי פה את כל המקורות של כל הגמרות שזה הובא מוקדם ומאוחר, זה הובא גם בטור, אז אני אקריא את זה מתוך הכתוב. אז המבשל בשבת, רבי מאיר סבר, אם נעשה בשוגג, מותר אפילו בו ביום, בין לו בין לאחרים, ואם נעשה במזיד, אסור בו ביום, אפילו לאחרים, ולמוצאי שבת, מותר אפילו לא. כן, הדעה הראשונה רבי מאיר סובר, שבן אדם שעשה מלאכה בשבת, אז אם הוא עשה אותה בשוגג, זה מותר בו ביום, זאת אומרת, אם הוא לא ידע שהמלאכה אסורה, הוא יכול ליהנות מהמלאכה כבר בשבת עצמה, בין הוא בין אחרים, ואם זה נעשה במזיד, אז גם לו וגם לאחרים זה אסור עד מוצאי שבת. רבי יהודה סבר, בשוגג מותר למוצאי שבת אפילו לא, ובו ביום אסור אפילו לאחרים, כן? ורבי יהודה בעצם הולך בשיטה שהיא טיפה יותר מחמירה, בשוגג מותר לאחרים בו ביום ולבן אדם עצמו אסור, ואם הוא עשה את זה במזיד, אז לא, זה אסור לעלמים לכל הזמן, ובמזיד זה מותר לאחרים מוצאי שבת. ורבי יוחנן הסנדלר סבר, בשוגג אסור עולמית לא ולאחרים, ומוצאי שבת, סליחה. כן, כן, רבי יוחנן הסנדלר הדעה הכי מחמירה, בשוגג אסור עולמית לא ולאחרים, ולאחרים מותר מוצאי שבת, ומזיד אסור לו לעולם, בין לא בין לאחרים, כן? התוספות גם מבארים על כל הדעות האלה, שבעצם כל אחד לקח את המזיד של חברו והלך איתו שלב קדימה. אם אנחנו נשים לב, השוגג של רבי יהודה זה בעצם המזיד של רבי מאיר, והשוגג של רבי יוחנן בן הסנדלר זה המזיד של רבי יהודה. אז תכף אנחנו נסכם את כל העניין הזה. לעניין הלכה נחלקו כמי לפסוק. אז הריף בראש פרק יראה בדף י"ז עמוד א', לאחר שהביא את כל המחלוקת הזאת לגבי איסור הנאה, אז הוא הביא ראיה מפרק כמה דחולין, שם נאמר דקימורי לו רב לתלמיד, אמורי לו כרבי מאיר, וכי דריש בפרקה דריש כרבי יהודה, משום דנפי שעמי ארצות גבן, כן? אז בעצם מובא שם שרב שהיה מדבר עם התלמידים שלו, היה אומר להם, אם קרה לכם מעשה שבת בשוגג, במזיד, אתם יכולים לנהוג כמו רבי מאיר. אבל שהוא היה דורש בפרקה, שהיה דורש בבתי כנסיות, הוא היה דורש לכולם כמו רבי יהודה.
כן, כמו רבי יהודה. אז ואף על פי כן, שמשמע שאנחנו רואים שהוא היה מורה להם כרבי מאיר, מכל מקום הוא פסק הלכה הריף וגם הרמב"ם, וככה גם הר"ן אומר שגם הגאונים פסקו הלכה כרבי יהודה, והסיבה למה? יש בגמרא, זה נראה, אם אני לא טועה זה מובא בעירובין דף מ"ז עמוד א', שם הגמרא מבארת שבמחלוקת רבי מאיר רבי יהודה יש לנו שתי שיטות. יש שיטה אחת שאומרת לאו הלוך יתמר אלא מתי נתמר, והשיטה השנייה אומרת הלוך יתמר. מה הכוונה? זאת אומרת במקום שיש לי מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה, אז השיטה הראשונה אומרת אנחנו מתאים לומר הלכה כמו רבי יהודה, אבל זה לא באמת שההלכה כמותו, והריף מבאר שרב ומאלה שסוברים שההלכה כמתין, לא שלכתחילה ההלכה כרבי יהודה. אבל אנחנו, וגם ככה הריף פוסק וגם הרמב"ם, הם עומדים בשיטה הזאת שההלכה יתמר ולא מתין יתמר. מה הכוונה? שכל מקום שיש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה, מעיקר הדין הלכה כרבי יהודה. אז בגלל שמעיקר הדין הלכה כרבי יהודה, אז אף על פי שרב היה מורה לתלמידיו כרבי מאיר, בגלל שאנחנו לא סוברים שההלכה כמתין אלא ההלכה שאומרים הלכה יתמר, אז עיקר ההלכה, וככה גם בית יוסף מציין, שגם ככה הגאונים פסקו, הרב המגיד, הבאתי פה למטה את כל המקורות של כל הפסיקות, שהלכה כרבי יהודה. וגם ככה פסק השולחן ערוך בסימן שי"ח סעיף א', אז זה בעצם הלשון שלו שהוא פוסק כמו רבי יהודה, אני אקריא את זה. המבשל בשבת במזיד אסור לו לעולם, ולאחרים מותר למוצאי שבת מיד. בשוגג אסור בו ביום גם לאחרים, ולערב מותר גם לא מיד. כן? אז בעצם השולחן ערוך, גם בשולחן ערוך אדמו"ר זקן בסעיף א', הוא הביא את זה שמה, שהלכה כרבי יהודה. וכל זה, מה שאמרנו עכשיו, זה באיסור דאורייתא. זה בעצם באיסורים שאסרה התורה. לגבי איסורי דרבנן, אז זה כבר מחלוקת אחרת. אז המגן אברהם בסימן של"ט סעיף קטן ז' וגם הפרי מגדים, לדעתם אין להבדיל בין איסור דרבנן לאיסור דאורייתא. כמו שבאיסור דאורייתא הלוך כרבי יהודה, גם באיסור דרבנן יהיה הלוך כרבי יהודה. אבל הגאון מווילנה, הוא העריך להוכיח, הוא בעצם לא מסכים עם השיטה הזאת, הוא דעתו כמו התוספות והחולקים על הריף והרמב"ם. הוא לדעתו שלכתחילה גם באיסורי תורה אפשר להגיד שההלכה כרבי מאיר, וגם אם לא נגיד שההלכה כרבי מאיר באיסורי דאורייתא, הוא רוצה להגיד שבאיסורי דרבנן גם רבי יהודה מודה לרבי מאיר. אז כן, אז הגאון העריך להוכיח באיסורי דרבנן שמודה רבי יהודה לרבי מאיר, שאם עשה בשוגג מותר ליהנות מהמלאכה בשבת, והגאון דקדק שאף במזיד רבי יהודה מודה לרבי מאיר, וככה פסק שולחן ערוך אדמו"ר זקן שמה בסימן של"ט סעיף ז', משנה ברורה, סימן שי"ח סעיף קטן ג', וכך פסק כף החיים. אני שכחתי להכניס את זה, גם הילקוט יוסף הקל רק בשוגג ולא במזיד. אז לספרדים הילקוט יוסף פוסק בעניינים האלה באיסורי דרבנן בשוגג כמו רבי מאיר, במזיד כמו רבי יהודה באיסורי דרבנן, באיסורי שבות. אז נעשה סיכום בקצרה של מה שלמדנו עד עכשיו. כל זה לגבי איסורי מעשה שבת על ידי ישראל. אז אם אדם עשה מלאכה אסורה מהתורה בשוגג, לאחרים ולא אסור בו ביום, ולערב מותר לשתיהם מיד. אם הוא עשה במזיד, אז הבן אדם שעשה את המלאכה היא אסורה לו לעולם, ולאחרים מותר למוצאי שבת. ואם עשה מלאכה שאסורה מדברי סופרים, אז בשוגג מותר בין לא בין לאחרים אפילו בו ביום, לפי האדמו"ר הזקן. ואם הוא עשה במזיד, אסור ולמוצאי שבת, ולאחרים לא למוצאי שבת, ולאחרים מותר בו ביום. כן? אז עד פה זה בעצם היה מעשה שבת על ידי ישראל. לגבי מעשה שבת על ידי גוי, אז אני כתבתי בו גם בסוגריים הקדמה קצרה, שהנושא הוא מאוד רחב, וניסיתי יותר להביא, כי גם בכל הלכות אמירה לנוכרי, בהלכות שבת הן מפוזרות, חלק מהן מתחילות ממש בתחילת רמ"ד עד רמ"ז, ומשם זה קופץ, חלק ממשיך ברנ"ב, ומשם זה קופץ לש"ז, ומשם גם בסימן ש"כ"ה, גם שם ממשיכים כל ההלכות האלה, וזה גם, יש עוד כמה נושאים קדימה, שזה גם מדובר שם. אז בעצם הנושא הוא מאוד רחב, והוא מאוד מפוזר בהלכות שבת. יותר ניסיתי להביא את העניינים, אם יעלה לבן אדם שאלות, יותר ניסיתי להביא את העניינים שקשורים
לנושא הספציפי שאנחנו רוצים לדבר עליו, על העניין של התמונות. אז לגבי גוי שעשה מלאכה עבור ישראל, יש מחלוקת רבנו ירוחם והרמב"ם. הרבנו ירוחם כתב בנתיב י"ב פ"ג עמוד ב', שישראל שאמר לגוי לעשות לו מלאכה בשבת ועבר משום שבות, אסורה לו אותה מלאכה לעולם משום כינסה. זאת אומרת רבי יוחנן סובר רבנו ירוחם סובר שישראל שאמר לגוי לעשות מלאכה, מלאכה אסורה לו לעולם. אבל הרמב"ם אומר שלא, מותר ליהנות מאותה מלאכה בכדי שיעשו. זאת אומרת, גוי שעשה מלאכה בשבת, מותר ליהנות מאותה מלאכה לערב בתנאי שבן אדם ממתין את השיעור שיכול ליהנות מאותה מלאכה. ורק אם המלאכה נעשתה בפרסיה, זה בעצם לומדים מגמרא אחרת. תכף אנחנו נגיע לזה, ואם המלאכה נעשתה בפרסיה, אז בעצם כאן באמת יש את הכנס שאסור לו להמית. אם גוי חילל שבת בפרסיה עבור יהודי, אז אותו יהודי המלאכה אסורה לו לעולם. השולחן ערוך בסימן ש"ז סעיף כ' פסק הרמב"ם, אני אצטט את הלשון שלו. ישראל שאמר לאינו יהודי לעשות לו מלאכה בשבת, מותר לו ליהנות לערב בכדי שיעשו. אז כל זה, מה שאמרנו, נעשה במלאכה שנעשה בצנעה עבור ישראל, ולגבי מלאכה שנעשה בפרסיה עבור ישראל מסוים, אסור לאותו ישראל ליהנות מהמלאכה לעולמים. ובעצם איפה הרמב"ם לימד את הדין הזה, שככה הראשונים והאחרונים דייקו מהרמב"ם. אז בפרק השואל, מסכת שבת דף קנ"א עמוד א', שם מדובר לגבי גוי שבנה קבר לישראל. עשו לו ארון וחפרו בו קבר, יקבר בו ישראל, ואם בשביל ישראל לא יקבר בו עולמית. הגמרא שואלת, הם היו אחים נמתין בכדי שיעשו. יש מחלוקת בין רש"י לגאונים על אם זה הולך על הרישא או על הסיפא. לפי הגאונים והרמב"ם, שככה אנחנו סוברים, זה הולך על הסיפא. אז בעצם הגמרא שואלת, למה לא יקבר בעולמית? הרי אנחנו לא יודעים שמלאכה שגוי עשה בשבת מותרת בכדי שיעשו. אז גם פה נגיד שימתינו בכדי שיעשו. אז אמרו בעומד הסתרא וארון מוטל על קברו. אז הגאונים פירשו, מה הכוונה בעומד הסתרא? הסתרא זה פינות הדרך שהיו בדרכים וזה מקום פרסיה. בגלל שזה היה מקום פרסיה וכולם יודעים שהמלאכה נעשתה לשם ישראל, אז בגלל שהמלאכה הייתה מלאכת פרסיה, כנסו על אותו מלאכה שהגוי עשה עבור הישראל, שלא ייהנה ממנה עולמית. הרמב"ם לקח את הדין הזה, ולמד ממנו לכל מלאכה שנעשתה בפרסיה עבור ישראל שגוי עשה אותה. אם גוי עשה מלאכה בפרסיה עבור ישראל, אז בעצם היא אסורה לאותו ישראל עולמית, אבל לישראל אחר מותרת. כן? נאסרה לכל ישראל שגנאו לישראל שיקבר בקבר מפורסם שתחלל בשבת, והרמב"ם משליך את זה לכל המלאכות, שכל מלאכה שנעשתה עבור ישראל בפרסיה על ידי גוי, נאסרה לאותו ישראל עולמית, וככה גם שולחן ערוך פסק בסימן ש"כ סעיף י"ד, שולחן ערוך אדמו"ר הזקן בסימן ש"כ סעיף כ"א, וככה כתב, והוא הדין אם נתחלל שבת על ידי נוחי בפרסיה בשביל ישראל חי, אסור לו לעולמית. וככה גם המגן אברהם פסק שמה בסעיף קטן ל"א, וכל זה מהרמב"ם בהלכות שבת פרק ו' הלכה ב'. כל זה לגבי איסורי תורה, כן? שמה אמרנו באיסורי תורה? איסורי תורה שנעשו בפרסיה, מה שדיברנו עד עכשיו זה איסורי תורה, אבל אם הגוי עשה איסורי דרבנן, אז הדין הוא קצת שונה. אז אני אצטט את השולחן ערוך אדמו"ר הזקן מסימן ש"כ סעיף י"א, שם הוא כותב, דבר שאין בו חשש צידה, ומחובר אלא שהובאו חוץ לתחום, ותחומין כמובן הכוונה שלו זה תחומין דרבנן, אם הביאו לישראל אסור באכילה בו ביום, ולמי שהובא בשבילו ולערב בכדי שיעשו, אבל לאחרים מותר אפילו בו ביום. לפי שאיסור תחומים הוא דברי סופרים, ולא החמירו כל כך בשל דבריהם לאסור אף למי שלא הובא בשבילו, ולכן אף מי שהובא בשבילו מותר לטלטלו, כן? לא דין מוקצה הואיל וראוי לאחרים בו ביום, כן? לאחרים בו ביום. בעצם אם גוי עשה כמובן שבות עבור ישראל לא לצורך מצווה, אז גם פה בעצם מוטל הקנס, אבל פה בעצם הקנס הוא קצת יותר קל. שאם אותו ישראל אסור לו ליהנות מהמלאכה הספציפית הזאת, אבל בגלל שהיא מותרת לישראל אחרת בהנאה גם בו ביום, גם לאותו ישראל עצמו מותר לטלטל אותה. זאת אומרת, שם מדובר בגמרא על נוחי שהביא דורון לישראל, הביא דברים שאין בהם חשש לא צידה ולא מחובר, אלא סך הכל שהביא אותם מחוץ לתחום.
בגלל שלישראל אחר היא מותרת באכילה, אז גם הישראל עצמו יכול לטלטל אותו ולא חששו שהוא יבוא ליהנות מאותה מלאכה, גם שהתירו לו אותה בטלטול. אז אני אסכם את כל זה בקצרה, אנחנו נגיע לספק פלוגתא, ואז באמת נגיע לכל העניין של איסורי הנאה ומראה, ויותר לעניין של התמונות. אז אם גוי עשה מלאכה אסורה מהתורה עבור ישראל, אסור לכל ישראל עד מוצאי שבת, גם למי שלא נשא עבורה, בכדי שיעשו, כן? צריך להמתין את השיעור שאפשר לעשות אותה מלאכה. בטעם, למה צריך להמתין כדי שיעשו? אז ביארו הראשונים, שבגלל שהאמירה לגוי זה נראה דבר שהוא קל בעיני ישראל, רצו חכמים לעקור את ההנאה מהישראל לגמרי. שגם אם אני אגיד לו לעשות מלאכה, אם אני לא אמתין בכדי שיעשו, עדיין יכול להיות שיש פה הנאה בשביל הישראל, שגם הוא יודע שיש לו עליה קנס ביום, עדיין יהיה לו רווח מזה שהגוי יעשה לו את זה שבת הבאה. לכן החמירו ואסרו את המלאכה גם בכדי שיעשו, כדי שלא תהיה הנאה בכלל לישראל, שלא תהיה לו סיבה לצוות את הגוי לעשות לו בשבת הבאה. כן? ואם אנוכי עבר על איסור שבות, לישראל אחר מותר אפילו בשבת לאותו ישראל שנעשה בשבילו, ואסור בהנאה, אבל בטלטול מותר, משום שמותר לישראל אחר בהנאה, הוא יכול לטלטלו, וחשוב חכמים שיבוא ליהנות מהאיסור גם אם נתיר לו טלטול. אז כל זה היה לגבי כל האיסורים של הנאה בשבת. מה קורה לגבי מחלוקת פוסקים? ניקח את המחלוקת הכי פשוטה. יש מחלוקת בסימן שי"ח בין הרמו לשולחן ערוך לגבי בישול אחר בישול בשבת. בטח הרבה שמעו את זה. אז השולחן ערוך פוסק שמה בשי"ח, כמו רוב הראשונים, שיש בישול אחר בישול, כן? שאם מאכל, גם שהוא מבושל כל צורכו, והוא דבר שהוא לח ונוזלי, ובן אדם, והוא התקרר שכבר אין יד צולדת בו, ובן אדם החזיר אותו על הפלטה בשבת, אז עבר איסור, כן? עשה בישול אחר בישול. הרמב"ם לא סובר ככה. כן. דעת הרמו, שאין בישול אחר בישול. לכן כל עוד שהמאכל הוא חם קצת, יש מחלוקת מה קורה אם המאכל מתקרר לגמרי. יש כמה פוסקים, אני אגע בזה בקטנה, שרוצים להשליך את זה בין אם זה לאיסור מחזיק כמבשל, בין שהרמו באמת סובר, ולכן הרמו באמת סובר שאפילו אין בזה איסור בישול, לבין שאם זה נצטנן לגמרי גם הרמו סובר שזה משום בישול. אבל אם המאכל הוא מתקרר כבר במקום שאין היה צולדת בו, דעת הרמו שזה מותר. אמרנו בהתחלה שכל איסורי ההנאה בשבת הם מדבריהם. הפרי מגדים, ברי סימן שי"ח, אנחנו רואים את זה גם באמת בפוסקים, הוא סך הכל ליקט את זה לדין אחד. כל מקום שיש ספק פלוגתא, אפילו אם הוא באיסור תורה, זאת אומרת גם שפה בן אדם עכשיו החזיר מאכל על הפלטה בשבת, לא היה בו יד צולדת, והוא נוהג כמו השולחן ערוך, שאסור לו לעשות את זה. לדעת השולחן ערוך אפילו עבר פה איסור תורה. לגבי ההנאה מהמאכל, אם הוא יכול לאכול ממנו בשבת, בגלל שיש דעה כזאת שמתירה, שזה דעת הרמו, שאומר שאין בישול אחר בישול בשבת, לעניין דיעבד, לקנס לא כונסים עליו. הפרי מגדים אומר למה? כי כל הקנס הוא מדבריהם, כמו שאמרנו שאיסור מעשה שבת הוא אסור רק מדבריהם, בין איסור תורה בין איסור דרבנן, בגלל שזה איסור דרבנן, ספקו לכולה. אז לכן אם יש דעה אחת שמתירה את המעשה שבת עצמו, אז תמיד בדיעבד, גם אם הבן אדם עשה איסור לדעת הפוסק שלו בדיעבד, לעניין קנס, לא כונסים אותו בהנאה. כן, וזה פרי מגדים רי סימן שי"ח, סיכמתי אותו בקצרה. כל הרקע הכללי הזה יספיק על מנת שנוכל להיכנס לנושאים שרצינו לדבר עליהם לגבי צילום. לגבי צילום, תמונות שצולמו בשבת, כל הדברים האלה, אנחנו צריכים להסתכל על שתי עניינים. דבר ראשון, מה שאמרתי בתחילת השיעור, אם יש הנאה בהסתכלות על תמונה, כן? שחז"ל אסרו הנאה בשבת, הם אסרו דווקא דבר ממשי. הבאתי פה דוגמה מהילקוט יוסף, אני אביא גם עוד דוגמה מהרמו. אבל הסתכלות זה דבר ממשי, יש עניין של איזה קריאה וכולי. כן, הקטע שלו, לא כל המקום... עדיין כאילו? לא כל המקום... איזה קריאה מה? זה גם כן לא מגיע בסופי. יש איזה קריאה, מאידך גיסא יש בסוגיות שאומרות, למשל ראיתי בשולחן ערוך שאומר לגבי בן אדם שמודר הנאה מספר של חברו, שאסור לו ללמוד בספר. משמע מפה שבראייה יש ממשות. אתה אז רוצה להגיד שמה שזה לא משום איזה קריאה, אלא משום שהבן אדם הורס לו את הספר. עוד מקום למשל שהגר"ח קניבסקי מביא מהחזון איש,
בן אדם שאם יש איסור הנאה באמת. עכשיו שיש איסור הנאה באמת, לדעת הרב קניבסקי מותר ללמוד מהפעולות שנעשו בשבת, מותר להסתכל על הניתוחים האלה שעושים לו, הגם שיש איסור הנאה באמת, בגלל שבראייה אין בה ממש. הוא מדייק את זה מחזון איש ביורד דעה סימן רס"ח. יש מאידך גיסא עוד סוגיה בבבא קמא, דף ע"א עמוד א', ששם מבואר שבאיסורי דרבנן יש מחלוקת פוסקים, אם זה באמת ככה להלכה, שלמשל בן אדם ראה רביעית דם בתוך בית. הוא ראה רביעית דם בתוך בית על כרית. גם אם הכרית לא נסחטת רביעית, גם שהוא רואה רביעית דם, הוא יודע שיש רביעית דם בכרית, הבית לא נטמע. כי חזות עליו כלומי, ככה הלשון של הגמרא. יש גם לגבי עבודה זרה, שאנחנו רואים ששם כן יש איסור הסתכלות, אבל עבודה זרה זה משום חומר עבודה זרה, גם בחמץ. יש איסוריך, הסוגיות האלה מאוד, כל אחת קשה ללמוד מהשנייה, ויש על זה מחלוקת פוסקים מאוד גדולה שתכף ניכנס אליה, אבל מעיקר העניין חז"ל אסרו רק הנאה ממשית. הילקוט יוסף הביא דוגמה בסימן שי"ט סעיף ט"ו, שם הוא כותב שאם בן אדם ברר מאכל באיסור, הרי אנחנו יודעים שלברור פסולת מתוך אוכל אסור, אוכל מתוך פסולת מותר. בן אדם ברר פסולת מתוך אוכל. מה עכשיו יהיה הדין של המאכל? הילקוט יוסף שם רצה להגיד, בגלל שהבן אדם בעצם יכל לברור בהיתר, דוגמה שעלתה לי בראש בזמן שכתבתי את זה, מי שמכיר בבני ברק את רחוב ז'בוטינסקי, אז בשתי הצדדים של הרחוב יש עירוב, ואם אתה רוצה לעבור מעל ז'בוטינסקי, אתה צריך לעבור בגשר. אם אתה נגיד רוצה לטלטל משהו, כי ברחוב עצמו אין שם עירוב, בהפרדה בין ז'בוטינסקי, הרחוב הראשי שם. עכשיו יש רמב"ן שאומר שבכלל כרכים שעוברים בין הערים... אין פרדס כץ כן. יש רחוב גדול, יש שתי נתיבים, שש נתיבים לכל... כן, כן. 3 לכל צד, משהו. זה כביש גדול. ועוד הכבישים האלה, אני חושב שדיברתי על זה פעם בשיעור שעשינו, דיברנו על איזה עניין של עירוב, הרמב"ן סובר שכרכים שעוברים בין הערים, כבישים שמשמשים לעבור בין הערים, למשל כמו איסטן פארקווי ומקומות כאלה, לא צריך 60 ריבוע, הרי יש מחלוקת ברשות הרבים, אם צריך 60 ריבוע, כי הוא משמש למעבר, אז הוא... זה מה יש גם בכל רחוב. לא, אבל הוא משמש למעבר. הוא משמש למעבר, לכן הרמב"ן סובר שאפילו ברחובות כאלה זה ממש רשות הרבים, כי זה לא צריך שם, וגם לא צריך שם 60 ריבוע, כל ה... בן אדם רצה להעביר תבשיל מצד אחד לשני. העביר אותו מתחת לגשר. יכל להעביר אותו גם מלמעלה. יש פה הנאה ממשית. אותו דבר הילקוט יוסף רצה להגיד לגבי בן אדם שברר באיסור. תכף אני אביא גם רמו. בן אדם שברר באיסור, בעצם הוא יכל לברר אוכל מפסולת. היה יכול לברור את זה בהיתר, ברר פסולת מתוך אוכל. בסדר, ההנאה פה היא לא ממשית. בגלל שהיה לו דרך היתר לעשות את זה בשבת, לא קונסים עליו. יש עוד איזה רמו שאני ראיתי, שהוא רוצה להגיד דבר כזה, שאם גוי הדליק נר בשביל ישראל, אז כמובן שאסור ליהנות מאורו של הנר, אסור לעשות לאורו מלאכות. בא רמו ואומר, אם יש צורך, אם זה מלאכות, שבן אדם יכול לעשות אותם גם עם אור כבוי. אז בעצם יהיה מותר לעשות את המלאכות האלה גם לאור הנר שהדליק הגוי. בבית הכנסת יש את הגוי הזה שהוא מדליק ומכבה את המזגנים וכו' את האור, אבל אפשר לעשות את זה גם בלי זה. לא נעים, אבל אפשר לעשות מזה. אפשר, זה ממש מצווה. כן, דיברנו, היה כבר לנו שיעור ארוך על... אבל אפשר להתפלל גם בלי זה. זה צורך רבים. איפה זה אומר? בחוץ לארץ. בארץ, פה בבית הכנסת המרכזי. בצורך רבים יותר מקלים בעניינים האלה, כן, אפילו במזגנים, אתה יודע שבקיץ, אם עכשיו אתה לא תביא את הגוי להדליק מזגן, כל הבית כנסת על טורים, אז כן. אבל העניין באמת... יש מחבר את המזגנים, אתה אומר. כן. גם מנקים. הסיפור הידוע שבראש השנה ב-770 יש את המעבררים שם שעושים הרבה רעש, אז שיש את התקיעת שופר אז עושים לגוי ככה והוא מכבה ככה ומדליק. באמת? כן, שבות לצורך מצווה. האמת אני... לא, יש מישהו מאוד תמיד חכם גדול, ממש תמיד חכם שהוא זה שאומר לגוי. הוא מסתכל, הוא אומר לגוי, זה תמיד התפלאתי שהוא זה שמתעסק עם זה. הוא יודע איך לעשות עם היד, יש לו כוונות ביד. לא סתם, אני חושב באמת. לא, זה לא עם היד. אולי לא בשביל להגיד שזה... אני פשוט, זה היה ליד המקום שלי שאני אמר. הוא יודע את ההלכות. הוא יודע את ההלכות, בגלל זה כנראה הוא... נעיר את זה בהערת שוליים, מי שסתם רוצה לדקדק על העניין הזה של שבות אמירה לנוכרי, ראיתי מכתב מאוד יפה של הרב הראשי דוד יוסף,
הוא שואל שאלה מאוד חזקה לשולחן ערוך שם. נגיד את השאלה ואחרי זה נתקדם, אולי בסוף גם נגיד את התשובה. הרמב"ם סובר שהרי הדוגמאות שהשולחן ערוך מביא שם, גם הגמרא מביאה, גם הרמב"ם מביא, למשל, מה זה שבות לצורך מצווה? אתה אומר לגוי לטפס על העץ, להביא שופר, לתקוע בו בראש השנה. הרמב"ם סובר שתקיעה, הרי יש שאלה מאוד חזקה שדנים עליה בחסידס, דנים עליה בניגלה, איך יכול להיות שדרבנן עקרו מצווה דאורייסה בראש השנה שחל בשבת, איך לא תוקעים בשופר? רק משום חשש שמא יטלטל את השופר ד' אמות. אז הרמב"ם רוצה להגיד שבשבת זה לא דאורייסה. יש רמב"ם כזה. השולחן ערוך, השולחן ערוך פוסק שזה דאורייסה, שגם בשבת זה דאורייסה, הוא מסביר שם באופן אחר איך אפשר לעקור את המצווה. ובשולחן ערוך בסימן ש"ז הוא מביא את הלשון המלא של הרמב"ם. עכשיו לכאורה צריך לשאול שאלה. שם הוא מביא שמותר להגיד לנוחי לעשות שבות לצורך מצווה, כגון לטפס על העץ להביא שופר. הרי לדעת השולחן ערוך זה דאורייסה, לדעת הרמב"ם זה דרבנן. האם שבות לצורך מצווה זה גם לצורך מצוות דרבנן? הרי משמע מהרמב"ם ששבות לצורך מצווה זה לא רק מצוות דאורייסה, זה גם מצוות של דברי חכמים. אבל השולחן ערוך מצד אחד הוא פוסק שזה דאורייסה, מצד שני הוא מביא את העניין של השופר. אז הרב דוד יוסף ראיתי אותו דן בזה, אם זה גם במצוות דרבנן, אם מותר לנוחי להגיד לו לעשות שבות לשבות לצורך מצווה דרבנן. זה ככה, אז דיברנו על העניין הזה של הנאה בהסתכלות בתמונה. אז אמרנו שחז"ל אסור דווקא עם הנאה ממשית, צריך חקירה אם בעצם... אתה לא צריך להגיד לו שיטפס על העץ. אז מה אתה צריך להגיד? אתה יכול להצביע לו. איך הוא יגיע זה כבר עניין שלו. לא משנה, אבל כשאתה רומז לו, אז רמיזה זה כמו אמירה, עשינו על זה שיעור שלם. צריך לדעת איך לרמוז, שזה לא יהיה באופן שאתה אומר לו לעשות מעשה, אז דיברנו על רש"י ורמב"ם שם, על כל המחלוקת. אם אתה אומר לו רק תביא את זה, אתה לא אומר לו תטפס על העץ ותביא. זה כאילו אתה אומר לו ישירות. אז דיברנו על רש"י ורמב"ם איך עושים רמיזה לגוי כן, איך עושים רמיזה לגוי, שיש שם שתי מחלוקת רש"י ורמב"ם, שבעצם צריך לברוח משתי הטעמים האלה שרוצים לרמוז לגוי בשבת. אז זה כבר דיברנו על זה. אז אם יש הנאה בהסתכלות, וגם אם יש הנאה בהסתכלות, הרי דיברנו שיש הבדל בין איסור תורה לאיסור דרבנן. צריך חקירה, אם בן אדם שמצלם תמונה, זה איסור תורה או איסור דרבנן. אז לגבי איסור הנאה במראה, אז ראיתי ביביע עומר, חלק ו' סימן למדלת, שם שאלו אותו אם מותר ליהנות מטלוויזיה שהדליקו אותה בערב, כן, עם שעון שבת. שאלה מצויה להרבה בית. כן, עם ישראל יש להם הרבה המצאות. אז שאלו אותו אם מותר ליהנות מהטלוויזיה, אז הדיון שלו שמה, הוא כתב שקודם כל היהודים שעומדים מאחורי הטלוויזיה ודואגים שהיא תפעל, ודאי עוברים כמה מלאכות דאורייסה, ואסור ליהנות מהמעשים שלהם בשבת. השאלה לגבי ההנאה מהמראה. אם בהסתכלות באמת יש איסור הנאה. אז הוא רצה ללמוד מהגמרא בכריתות דף ו' עמוד א', שם נאמר לגבי הנאה מקודש. כל מראה וריח, אין בהם משום מעילה, כן? אם בן אדם הגיע למקדש, הרי אנחנו יודעים שאיסור מעילה זה איסור מהתורה, ואסור ליהנות בעצם מקודש. אבל בכל מראה וריח אין בהם משום מעילה. אם בעצם בן אדם, מה זה כל מראה וריח? אז רש"י מפרש, מראה זה למשל הנהנה מיופיו של היכל, ריח שהוא נהנה מריח הקטורת, אז אין בזה משום מעילה. רק טלוויזיה, יש מסך של הזמני התפילות וזה, דברים כאלה. גם, כן. גם אותו דבר? מה, זה מותר? לא, אבל שמה לא נעשתה, לא יחילו שבת. שמה לא נעשית שום מלאכה מאחורי הקלעים, זה הכל רץ אוטומטית. זה מדבר על ראייה של טלוויזיה. זה נעשה בלייב עכשיו. כן, וראייה של תמונות. גם כשאתה רואה ערוץ מסוים, אז יש מישהו מאחורה שמטפל את הערוץ, זה לא הכל... זה משנה אם זה לייב או לא לייב? זה משנה אם מישהו עומד מאחורי זה ועושה מלאכות. המסך של הזמני התפילות, דברים כאלה אין בעיה. כן, יש גם מכתב ארוך של הרבי על חשמל בשבת, עם זה שאתה גורם עכשיו ליהודי להוסיף עוד איזה כמה גחלים בתחנת כוח, זה גם מחלוקת גדולה, לגבי חשמל כשר. גם שזה נראה לנו שהכל עובד אוטומט, אבל זה לא עובד אוטומט, יש חבר'ה מאחורי הקלעים. אבל זה בדרך כלל חמד גויים. לא תמיד, וגם שזה לצורך ישראל יש מכתב ארוך, בזה. כן, שיהיה גנרטור מכפר חב"ד. אז
אז כל מראה וריח, אתה יכול לעצור פשוט ואז... בסדר. אז הרב עובדיה רצה ללמוד מהגמרא בכריתות דף עמוד א' שכל מראה וריח אין בהם משום מעילה. אז אמרנו מה זה מראה, נהנה מיופיו של היכל, לכאורה זה ממש עניין של תמונה. בתוספות בסוכה נ"ג עמוד א', שם כתוב, אישה הייתה בוררת חיטיה לאור בית השואבה, כן? מסופר בגמרא שהייתה שמחת בית השואבה, אז היו מדליקים את כל המנורות במקדש, וזה היה אסור כל כך גדול שכל ירושלים הייתה מהירה מהאור הזה. ואישה הייתה בוררת את החיטים שלה לאור שמחת בית השואבה. באים התוספות ומדייקים מהגמרא בפסחים, דף כ"ו עמוד א', שם יש אזכור לגבי העניין הזה של מעילה, והגמרא אומרת, מעילה ודליקה, איסור המעיקה. יש איסור דרבנן בראייה במראות, גם שאין בזה מעילה מהתורה, אבל איסור דרבנן יש בזה. אז התוספות פירשו שמה שנאמר בשמחת בית השואבה, זה לא הכוונה שהייתה בוררת, אלא יכולה לברור. היה אור כזה חזק שאישה הייתה יכולה לברור, אבל לא הייתה בוררת, כי זה היה בזה איסור. אף על פי שבירושלמי כתוב שאפילו איסור אין בזה. הירושלמי בסוכה פרק ה' הלכה ג', שם אומרת שאפילו איסור אין בזה, וחולקים על התוספות. יש צלח פני יהושע על זה, הרב עובדיה הביא אותם שמה, הוא דחה אותם מכוח שהגרסה שלנו בירושלמי משמע לא כמו הגרסה שלהם הוא אומר שלדעתם לא פתחו את הירושלמי, מאוד קשה להגיד את זה, זה מחלוקת גדולה שמה. בירושלמי מול העיניים שלנו זה נגרס לאור המערכה. בירושלמי שלנו שמצטטים את הברייתא הזאת, אז נאמר לאור המערכה. בבבלי שלנו כתוב לאור בית השואבה. מהתוספות מה שגורסים בית השואבה, הרב עובדיה אומר שפני יהושע והצלח לא דקדקו טוב בירושלמי, ולפי זה הוא בעצם מביא שחוץ מקודשים הוא מביא עוד כל מיני הרבה ראיות. למשל אם גוי הדליק נר, יש את הסיפור המפורסם שאמרנו על שמואל שסובב את הפנים שלו, משמע שגם איסור ראייה, גם בראייה בעלמא יש הנאה, כן? יש פרי מגדים, מצאתי באור החיים רנ"ב במשבצות זהב, שם הוא מדבר על גוי שתיקן שעון בשבת. אז השעונים כאלה שעושים קול, שכל שעה שעוברת השעה, אז זה עושה רעש מסוים. הפרי מגדים אומר אף על פי שקול אין בו ממש, אסור לשמוע מהשעון הזה. ויש שם עוד הרבה ראיות, גם מהרב עובדיה, גם פרי מגדים, גם יש עוד כמה פוסקים שדיברו על זה. ולכן הרב עובדיה אומר שבמראה יש איסור הנאה, יש בזה הנאה ממשית. משם היו כמה פוסקים שרצו גם ללמוד גם לעניין שלנו של התמונות, שכמו שבטלוויזיה פשוט שאסור לצפות בה בשבת, גם לעניין הזה של הסתכלות בתמונות, יש בזה איסור הנאה, ואם זה נעשה על ידי איסור בשבת על ידי גוי, אז זה אסור. אז ציינתי פה ככה את הפסיקות, ככה הרב עובדיה פסק, ביביע עומר, מנחת יצחק בחלק א' סימן ק"ז, שו"ת הר צבי. בחלק א', אני טעיתי פה, זה סימן קפ"ג, לא סימן קפ"ד. גם הגרשה זה, באורחות שבת ציינו לדעת הגרשה זוירבך, בפרק כ"ה הערה צדיקי שגם הוא אוסר את זה. אמנם בגלל שהמחלוקת הזאת מאוד, מאוד גדולה, שיש באמת להסתפק אם יש בזה איסור בשבת, אז הר צבי סיים שמה, שגם אם נאמר שמצד גדירי הדין מותר, שאין בזה משום איסור הנאה, ודאי שראוי להחמיר בזה בלשמוע רדיו בשבת, או לגבי איסורי מראה, כן, שנהנה מביטול המצוות, הרי זה כבועט במצוות, ואי כזלזול בקדושת השבת. מאידך גיסא, ראוי לציין שהגר"ח קניבסקי הביא אותו בספר מאור השבת בחלק א', שם הוא סובר שבהסתכלות בתמונה, דיברנו על זה מקודם, אין איסור, זה לא נחשב הנאה, והוא דייק את דבריו מהחזון איש ביורד דעה, סימן ר"ח, סעיף קטן ז', לעניין איסור הנאה ממת, כן? אם יש סרטונים שלומדים מהגוף שלו לצורכי רפואה וכולו, הוא אמר שזה ראייה בעלמא, ואין בזה משום הנאה, כי כשאמרנו שבאמת אסור ליהנות ממת, אבל בראייה אין הנאה, כי זה ראייה בעלמא וראייה לא נמכרת בשוק. ככה, בגלל שזה ראייה שאין בה ממש, אי אפשר למכור אותה, אז זה לא נקרא הנאה. יש הבדל תמונות בין... מאוד נמכרות בשוק. אפשר לעשות מיליונים מתמונה. יש הבדל בין תמונה זזה שעובד על אינטרנט, שמתחדש כל כמה דקות, שזה בבניינים בקרמי הנדיב, לבין אם השכנים רושמים
חיסלנו את נסראללה ודברים כאלה, יש הבדל? כן, אז תכף עכשיו אנחנו ניגע בזה. לגבי... הרב קניאבסקי לא ידע איך השוק עובד. בדיגיטל לא רצו את זה. יש גם מהנדיב. בדיגיטל בקומה ראשונה, כן, זה מתחלף כל כמה דקות. ישראל תקפה בזה. יש. כן, כן, יש גם במחנה. מה? ליהנות מהאינטרנט הזה. כן, תכף אנחנו נדבר, יש בעניין לגבי תמונה ששוכפלה. הרי גם התמונה שאנחנו רואים זה לא תמונה מקורית, גם בזה יש דיון. הרי מה שמראים לך באינטרנט זה שכפול של התמונה, בן אדם העלה את זה לקובץ, שכפל את הקודים הדיגיטליים, כן, וזה כאילו, זה הנאה על הנאה על הנאה. אם גם בזה יש, כן, אז גם בזה יש דיון פוסקים. תכף נביא אותו. אז אמרנו, ובאמת אם ניקח את העניין הזה של הגר"ח קניאבסקי מספר מאור השבת, אז אנחנו יכולים לדייק גם לעניין ספק פלוגתא, אף על פי שלעניין הלוכי רוב אחרוני זמננו מסכימים שבמראה יש איסור הנאה, ולכן שייך קנס על כל אחד מהדברים שדיברנו עליהם. מכל מקום, אמרנו בכל מקום שיש ספק פלוגתא להקל, ולכן מעיקר העניין מי שרוצה לסמוך על הגר"ח קניאבסקי, אפשר שאין גוערים בו. מה שדיברנו על העניין של הספק פלוגתא. לגבי הכנסות עצמם, אם מצלם זה מדאורייתא ומדברי סופרים, אז אני ראיתי בשו"ת מנחת יצחק, שם סיפור קצת מורכב, בחלק ג' סעיף כ', שם הוא דן לגבי אדם שהוא היה נמצא בבית רפואה, והיה שם איזה סיפור מאוד מסובך, הוחלפו הבעלים של הבית רפואה, ואמרו לו שהוא לא יכול להיות שם יותר, היו עושים לו את כל הדברים בשבילו, הנוחים שעובדים בבית רפואה, והוא הגיע לאיזה סיכום, הוא היה לו איזה בעיה בכליות או במעיים, שהיה צריך לעבור כל הזמן צילומים, הוא הגיע לאיזה סיכום עם הבעלים החדש, שהוא יצלם לעצמו. ילמדו אותו איך לעשות צילומים לעצמו, והוא יצלם. ושאלו אותו, שאלו את המנחת יצחק שמה, את הרב יצחק יעקב, כן, וייס. אם הוא יכול לצלם בשבת, אם יש בזה, הרי אם נגיד שזה לא צורך פיקוח נפש, כי זה יכול להמתין למוצאי שבת, ואם יש פה איסור דאורייתא או דרבנן, וזו הייתה סוגיה מאוד מאוד מסובכת שמה, אז לגבי אם האיסור צילום עם דאורייתא או מדרבנן, שם הוא מדייק, הוא מביא משו"ת קרן דוד, שם מדובר על צילום בפילמים, בן אדם שמצלם בפילמים ואחרי זה מפתחים את התמונות, שיש בזה משום תולדה דכותב. שבן אדם שמצלם בפילם יש בזה משום תולדה דכותב. מה לגבי צילומים דיגיטליים? אז אני ראיתי בשו"ת מנחת יוסף, אנחנו דיברנו על זה, אני אגע בזה עוד פעם, כי זה גם מחלוקת גדולה. הוא אומר שמצלמה דיגיטלית זה יותר גרוע. למה? הוא רוצה להגיד למה בפילמים, מה שהמנחת יצחק והקרן לדוד כתבו שזה רק תולדה דכותב, משום שהכתיבה עצמה מחוסרת עדיין מעשה גדול. הפילם צריך לקחת אותו לפיתוח. תמונה דיגיטלית שאתה לוקח, זה התוצאה. כן, במקום אתה רואה את התוצאה, והרי הוא כתב עם המכונת כתיבה בידיים, יש שבט הלוי. זה הודפס או לא הודפס? לא הודפס. רק נכנס לזה? רק אתה רואה את התמונה מול העיניים. שמעתי אומרים בדיוק הפוך. שבפילם יש פה איזושהי הדפסה. פה אין פה שום... אז אתה צודק. אז דיברנו על זה שיש שבט הלוי מאוד ארוך, שהוא שואל לגבי מלאכת כתיבה, אם בן אדם שכותב בלפטופ, זה אסור משום כתיבה. ונפקא מינה שאי אפשר לשלוח הודעות בוואטסאפ בכל המועד, כן. שכן אפשר. שאי אפשר, לפי שבט הלוי. הרבה פוסקים באמת לא קיבלו את זה. אז זה יושב על אותו עניין, על אותו מחלוקת. אלה הפוסקים שמצאתי למי שיגיד שגם בכתיבה אין ממשות פשוט. גם האם אפשר לצלם בכל המועד. כן. לעניין הזה, אז אני אומר, הרבה לא קיבלו את החום. היום עם האייפונים אתה יכול לצלם ממש תמונה של מומחה. האייפון זה באנדרואיד. למשל לשם השם, פסקו שאין בעיה. בכל המועד. כן. כאילו אין בזה ממשות. אני אגיד, הם יושבים על כמה ראיות, בין הראיות היותר חזקות שלהם שאני ראיתי, יש רשב"ו שכותב, הרי כתיבה בשביל להתחייב במהתורה זה חייב דווקא להיות על קלף ומדיו שהמלאכה מתקיימת. הרשב"א כותב שאם בן אדם כותב בעיפרון כדרך הסוחרים, הכוונה שלו שם זה לעיפרון, הוא כותב רישומים של הסוחרים שהוא עושה חישובים כמה חייבים לו, יש בזה חיוב משום כתיבה. הרי לכאורה הכתיבה לא מתקיימת, גם הדף לא מתקיים, גם העיפרון הזה בסוף זה מתקלה ונמחק תוך איזה כמה חודשים.
אז שם הרשב"א אומר שכל דבר שהוא דרך כתיבה של בני אדם, זאת אומרת שככה דרך בני אדם לכתוב, כמו שהסוחרים דרך לכתוב ככה, אז בעצם, כן, בן אדם שיכתוב בעיפרון, זה נחשב כתיבה. בעצם משם הם רוצים לדייק גם לגבי טלפונים, היום כולם כותבים מחשבים, טלפונים, אתה כבר לא רואה אנשים כותבים היום, אין דף ועט בבתי ספר, כולם עם טאבלטים ולוחצים ככה על המקשים. בשיטה שלי יש עדיין איזה. ברוך השם. נראה לי האחרונים, גם אצלך האחרונים. כן, אחד בדרה. יסודי, נו, מה אתה רוצה? תיכונים כני כבר מוצאים את הטאבלטים. באמת? כן. יכולים בטאבלט? הרבה, לדעתי. מחשבים. טאבלטים קטנים, לדעתי. לא, כן. רגע, מה זה? מעבב לי פה. כן, שיגענו אתכם הטאבלטים הזה. לא, אני יודע מה... זה הדרך כתיבה, הייתי רוצה להגיד שהיום זה הדרך כתיבה. שזה היום דרך כתיבה, אז ככה רצו להגיד שגם שבט הלוי ועוד כמה... מה, שחייבים במלאכת כתיבה בשבת, מי שכותב בסמארטפון? ככה הם רוצים להגיד. משבט הלוי ככה הוא. שבט הלוי. כן, כי זה דרך כתיבה עכשיו. יש הרבה שלא קיבלו את החומרות האלה כי אין בהם, זה כתיבה של ממש. זה נפקא מינה מדאורייתא ומדברי סופרים, גם לעניין הקנסות שלמדנו שיש הבדל עם בן אדם עם הגויבר מלאכה מדאורייתא או מדברי סופרים. אז אני אסכם בקצרה את מה שקראנו גם מהשו"ת מנחת יצחק לגבי הבן אדם שהיה צריך לעשות צילומים רפואיים לעצמו וכל העניינים האלה. צילום על ידי פילם אסור מהתורה. משום תולדת הכתיבה, כן? הפילם הוא ממש, זה דבר שנחקק במציאות, על זה לא מצאתי עוררין בינתיים. לעניין מצלמה דיגיטלית, יש כאלה שסוברים שזה אסור מהתורה וזה גרוע יותר, כמו שכתבתי, הבאתי משו"ת מנחת יוסף, סליחה. ויש הרבה שלא סוברים, כן? משו"ת מנחת יוסף, ברח לי השם שלו. זה לא דומה לדקדוק, כי מישהו מתקתק נגיד... משנת יוסף אני חושב שהייתי בכתיבה. במחשב שם השם, י' כו' כ'. יכול למחוק את זה אם זה במחשב, הוא יוצא תמיד. יכול למחוק. יש בזה מחלוקת. לא יכול למחוק? אז אני אומר, יש בזה מחלוקת, לדעת הסוברים שזה ככה, זה בעיה למחוק שם השם. אין שם כתיבה ממש. יש 700 דקיות שהכל זה אורות, זה אורות דיגיטליים. זה אפילו לא אורות, זה ביטים כאלה. כן. זה בסעד, אתה עושה. זה בלי שם השם אתה עושה. אם הדפסת, אבל אם לא הדפסת... אבל אם אתה עושה... אז אני אומר, זה מחלוקת פוסקים. אנחנו גם ככה נוהגים במנהג ישראל תורה, שבכל המועד אתה רואה שהחבר'ה שולחים הודעות בוואטסאפ, אף על פי שלא כותבים בעיפרון. נו. איך תדע מתי יש מניין בבוקר? כן. אפשר בהקלטות, היום תמיד יש גם הקלטה, אתה כבר לא צריך לכתוב. מי שרוצה להחמיר על עצמו. אז לדעת כולם תופס? אבל לא חתם. זהו. אפשר חתם סבבה דבר. לא חתם, בגלל חול המועד. אתה מסכם עכשיו צפנו כי... זה חומר שאני מסכם לשיעורים. מה אמרת לוי? אני אומר, יש מכתבים מהרבי מחול המועד. נו. כתוב בפני קדושת המועד, לא בא כמו קדושת כמו שעלית על החתום. טוב, זה כתיבה של אידיוט, וזה לא מעשה אומן. לא, כאילו, איך אומרים, מכונת כתיבה הודפס. אבל הרבי לא חתם.